טוב, אז עוד פעם. קוראים לי עינב, אני בת 31, אני נשואה ואני אמא לתמר. ואני סטודנטית שנה שנייה במחלקה לתקשורת. תודה קרן. ואחרי הצבא לקחתי תיק, עברתי לתל אביב, התחלתי לעבוד בעולם הפרסום וההפקות. התמחיתי באירועים עסקיים, הוצאתי תעודה מטעם סמינר הקיבוצים של מפיקת אירועים. ישבתי והכרתי כל מיני מנהלי שיווק ומנכ"לים מהבכירים במשק. ואירוע מאוד מאוד גדול שעשיתי, שאני ממש ממש מתגאה בו, היה תערוכת אוטומוטור בגני התערוכה, עם אלפי מבקרים כל יום. וזה נשמע לכם סבבה, עד פה נכון? אז זהו, שחלה תפנית בעלילה. כשעמדתי ראש בראש מול זה שהיה לו גם תעודה, גם ניסיון וגם תואר, ולי היה רק תעודה וקצת ניסיון, אז אותי שלחו הביתה. אז עשיתי חשב מסלול מחדש, למרות שהתקבלתי לבית ספר של חברות הפרסום, שמי שלא מכיר זה הבית ספר בתחום הזה של הפרסום והתקשורת בתל אביב. אז הרמתי טלפון לסמנכלית של רני רב, והתייעצתי איתה, כי אמרתי לה שהתקבלתי לפה ומה לעשות. היא אמרה לי, עינב, ברור שאני הייתי מעדיפה לקחת מישהו שהתמקצע בתחום ספציפי, ולא תואר ראשון כללי, אבל היום אין ברירה, והיום חייב תואר ראשון, וגם זה לפעמים לא מספיק, ודורשים תואר שני. אז בעצם, מה אנחנו עושים מפה? המוטו שלי, אין קרב שאי אפשר לנצח בו, הכל שאלה של מה אתה מוכן לעשות ויכול לעשות כדי לנצח בו. התכנים הישנים, הפלטפורמה תלמידה שתכף נדבר עליה, מתקשרת לזה. עולם העבודה המשתנה הוא מקום תחרותי וצפוף. כמעט לכל בן אדם שני יש תואר ראשון, אנחנו לא מיוחדים כשאנחנו יוצאים מפה. התכנים האלה שהזכרתי מקודם והפלטפורמה שנלמדת היום באקדמיה היא לא תואמת את זה. היא לא מקנה לנו את מה שאנחנו באמת צריכים ואת מה שהיא יכולה להקנות לנו. האקדמיה גם לא תואמת את הדור הצעיר החדש או את שוק העבודה החדש. זה שדורש מאיתנו לגם וגם. בדיוק כמו אותה סיבה שציינתי עכשיו, סטודנטים רבים פורשים אחרי השנה הראשונה שלהם, עוברים ללימודי תעודה, הם מרגישים שזה לא נותן להם את מה שהם צריכים. אצלי במחלקה למשל שניים פרשו ולא המשיכו איתנו, המשיכו ללימודי תעודה אחרים. אז אחרי שאמרתי את כל הדבר הזה, אני מציעה דבר כזה, אני ממש הייתי שמחה לראות תואר שישלב גם וגם. שישלב לימודי תיאוריה, תיאורטיים, מסורתיים נקרא להם, ולימודים בסגנון תעודה. זאת אומרת שאנחנו נקבל קשת רחבה יותר והשכלה רוחבית ומעשית. חלק ממי שיושב כאן באולם, הסגל המנהלי האקדמי, בטח אומרים כאילו מה היא רוצה, יש תואר פלוס, יש קורסים מעשיים, אז לא, אני לא מתכוונת לשילוב אספקטים בקורסים קיימים, או נקרא לזה מעשיים, או לתואר פלוס, ואני אסביר. אני הייתי שם בחוץ. הקורסים המעשיים שאנחנו עושים פה לא באמת נותנים לנו כלים כדי להתמודד בחוץ בשוק העבודה. ויותר מזה, התואר פלוס, אנחנו צריכים לצאת מהמוסד האקדמי שלנו, להוסיף עוד יום למערכת ולשלם תשלום נוסף. כאילו אם לא מספיק כל מה שאנחנו עושים פה, בנוסף לזה. אני יכולה לתת לכם דוגמה של כמה דברים שאני חשבתי עליהם. למשל במחלקה שלי זה יכול להיות איש דיגיטל, קופירייטינג, מדיה חברתית, חינוך, תעודת הוראה, כנ"ל ארץ ישראל, תעודת הוראה, מורה דרך. תיירות, אם זה עמידה מול קהל, יש מלא אופציות שאפשר להכניס אותן לתואר כדי שאנחנו נקבל את הכל.
ברגע שאנחנו נשנה את הפורמט הזה, אנחנו נוציא את הקורסים המעשיים וקורסים תיאורטיים שלא באמת אנחנו צריכים אותם, ונכניס את הלימודי תעודה, אנחנו נחסוך גם זמן וגם עלויות. האמת שכאילו גם לכם וגם לנו, נראה לי שהמדינה בביטוח לאומי יאהבו את הרעיון הזה. אנחנו הדור של גם וגם, גם בתחומים אחרים. אנחנו מוכנים להשקיע, אנחנו רוצים להשקיע, אבל אנחנו רוצים לחוות את זה בצורה יותר חווייתית, ליצור חוויות, ליזום דברים חדשים, לחשוב בצורה ביקורתית. וזה לא רק מה שאנחנו רוצים, זה גם מה שדורשים מאיתנו בחוץ, שיהיה לנו גם את זה וגם את זה. ובעצם זה גם המהות של האקדמיה. האקדמיה אמורה לתת לנו כלים, אמורה לפתוח בפנינו את האופקים, אמורה להשאיר את הידע שלנו. אנחנו אמורים לחקור הרי באקדמיה. והיום מדברים הרבה על נקודת הסינגולריות. אז אני חושבת שהגיע הזמן שהעולם המעשי והעולם התיאורטי יתחברו ביחד וניצור משהו חדש. תודה רבה.